תעמדו, למה אתם יושבים? תעמדו. אמרתי לכם להציג. לא, חבר'ה. רציתי לומר לכם שיש פה אדם אחד במדרשייה שרוצה לקחת לי תפקיד ולקצר חבריי טובים יכולים לעזור לי בעת מצוקתי. אני צריך אדם בעל כוח, בעל עוצמה שיפתח אותה מפה. הרב, אני חושב שאני מתאים. כן, אמרתי בעל כוח, לא? אבל הרב, אני ממש חסון. זכורני בקנדה שנלחמתי בשני ברנשים וממש יצאו חפויי ראש. זה נכון? לי אתה סיפרת שהם נלחמו בקולים שבועיים וחטפו 4 בולות בין העיניים. מעניין. אבל מה הקשר? זה בכלל לא בגלל זה, זה קרה בגלל מכת שמש או משהו כזה. אני מבין את זה. מכת שמש, לא? מה זה הבוניה פה בין העין? בסדר, שב. בכל זאת אני אבדוק את הכוח של השמש. רוצים שנבדוק שם את הכוח? לא אכפת. אני חושב שמאוד כדאי. אתה חושב שאתה שנייה? כן. טוב, נו. חבר'ה, אני אספור עד 3 ותצילו. וואו. נו, תתחיל בספירה. 1. איפה אמא שלי? שתיים את היד? 2. אמא של מועלם, הנה. שלום אמא של מועלם, בסדר. 1. תגיד אותה, תגיד כבר. 2. 3. אוי, שר הסמל! אתה חסון! שתי בונוסים זה היה! מה, מגניב! אני חושב שכדאי שננסה עוד פעם, הרב. עוד פעם אתה רוצה? למה, מה? אני מבין את זה, כן, תתחלק. למה אתה מרמת? ראיתי. ממש לא בסדר. נו, תגיד תתחיל. אותה לכנו. נעשו עוד פעם. כבר התחלת? לא עוד התחלת? עוד, תגיד. חבר'ה, 1, 2, 3. וואו! הרב אתה חסון! אתה חסון! אני לא יודע מה קרה לי, זה לא היום שלי. כן, יודע, זה תמיד היום שלך. חבר'ה, בכל זאת, אני רוצה שתעלימו אותו לפה, שנקחו אותו פה. מי להעלים? מה להעלים? על מה אתה מדבר? נוצה, נו, מה? נוצה! מי זה נוטה? נוצה למסכים, המדפיס. לא מקובל עליי בשום פנים ואופן, אני לא מוכן. חכה רגע. חבר'ה, יש פה כמה... התזמון פה עובד מצוין. אתה לא מסכים? אתה בטוח שאתה לא מסכים? אתה לא מסכים? לא מסכים? מה, בקשר לנתן הזה? טוב, אז בוא, יש לי כבר תוכנית... כבר אתה רוצה? כן, מה כן. קרה? החלטתי שזה... מתחלק, כן, מבין. הנה הוא בא. חבר'ה, אני שומר עליכם. כן? חבר'ה, בואו איתי. נתן, מה שלומך? בסדר? איך העבודה? בסדר? מה נשמע נתן? מה שלומך? בסדר. אולי תאמר לי, של מי הייתה התוכנית הזאת להכות כמו שני ברברים? חיה מסיפס. תרדום, אני לא מבין מה זה. שלי? טוב, אבל לא משנה, יש לי כבר תוכנית אחרת. ממש הברקה. אני בטוח שנקבל את כל האושר הזה בלי שום מאמץ. כן, מה? או, כמה שנים תשלים. נכון שאני חתיך בנות? חתיך. מה התקליט הפעם? בוא שנייה. מה הרעל בכוס? יש לך רעיון יותר טוב? משוגע? לא, ואלה.
שלום נתן. אולי תשתה משהו? אתה נראה לי תשוש. ודאי לא תצטרף לאיזה דרינק קטן. נו נתן, תשתה, נתן. נתן, תעצור שנייה ותשתה, נתן. נו נתן. נתן. תקשיב לי אולי, נתן. תשתה משהו. נו נתן. אני לא רוצה, בסיידר. תגיד לי, מעניין איך זה תמיד ככה. כל מה שאתה עושה מצליח, ורק אני תמיד נתפס. ככה זה, תמיד הטובים... שקט, בלי השטויות שלך, בוא תראה איך עושים את זה. נתן, זה משהו? למה לא? בסיידר. תן, אני מוזל. אבל אין מיץ. יש. תודה רבה. רגע, אני אגמור לעצמי. רגע. נתן, תסתכל שם. שם. אתה יודע מה, תיתן לי כמה רגעים. נתן, תסתכל שנייה לשם, רואה דובי? כן. תסתכל אליו. נו נתן, תשתה. שמתי לך משהו טעים. משהו טעים מאוד. בסדר, רגע, אני אגמור להדפיס. אולי באמת שמתי לו איזה משהו טעים. לא, מצופש, לא. אמא, הוא לקח לי את השתייה. רב סמט! מה קרה, רב סמט? מה זה? לתת את הנשמה ואת הלב, לתת כשאתה אוהב, ואיך מוצאים את ההבדל שבין לקחת ולקבל. עוד תלמד לתת, לגלות סודות בסתר, להתיר את צווח הקשר, כשהלב בך נצבט, מכל חיוך, מכל מבט, אתה נזהר, אתה יודע, וחוץ ממך איש לא שומע, פוסע בין הדקויות וממלא שעות פנויות, לתת את הנשמה. אני צריך עוד משמיים. הרב יד, כן.
למדנו במדרשים. מה אתה עושה פה? באמצע המטבח. אתה לא זוכר? אתה יפת אותי לפני שבועיים, אני אתן לך, אתה אצלם לך. רגע, ברכה, בטח נותן, הוא העיף אותך. אז הנותן בענה, אני אתן לך בענה. תני לי להסביר. מה יש פה להסביר בכלל? תני לי להסביר, כן. תסביר. אז תשמעי, אני מה? אז ככה, כשהנריתים התחילו לעשות בעיות, אז בסדר, ברכה, מה את מציעה? מה נעשה? מה הבעיה? ברכה! למה את שורקת באוזן? הרב יוגל! מה אתה עושה כאן? לא עלינו! עכשיו אני מבין! הוא התחלף איתך ודפק לנו ברק! נכון! תפסיק לקשקש אתה כל הזמן אתה, תלך תקרא לכל החבר'ה. ברכה! יש לי שאלה קטנה. מי איתנו? אתה לא יודע כלום, אתה קוסם האפון בעינה. בסדר, ברכה, אל תתרכזי. ברכה! בחייאת שם אחד! אחרי שתגידי לי אותו נבנה, אני יודע אותו לבד. אני חושבת, קוראים לו אמסלם גבריאל. מי? תגידי לו קוברה שהוא יבין. לא קוברה, נחש, קוברה. קוברה. אז תגידי קוברה. איפה אני צריך לדעת איך אתם מכנים אותו פה? איך הגיעו לאמסלם? הוא ניגש לעבודה. קוברה! קניתי אותו חדש ואני שומר עליו. קוברה! בוא ביחד עם האוטו! רגע, הרב, אני פותח! קוברה! חייטמן, מה אתה רוצה מהחיים שלי? קוברה, זה הרגל החדש שלך? כן, למה מה יש? עכשיו לא יגנבו, אני שומר עליו. כמו המונטגו. הרב יוגל! מה אתה עושה פה? מה קרה? יש בעיות? הרב! אתה צריך את זה לבת שירסן את החבר'ה, הרב! כן. אם נתקעת, לי אחרון קלעת. קוברה! שב לנו קוברה! קוברה! שב. טוב חבר'ה, ניגש הלאה. ועכשיו. רק רגע, תביא אותו. עמו! הרב עמו! איפה הוא הרב עמו? הנה הוא חבר'ה, הנה הוא. שלום חמודים שלי. לא. אני הקשבתי לכל מה שקרה כאן. אני מבין שעבדו עליי. מכיוון, ואני הגדול, העצוב, הגאון, ובמיוחד הענב מכולם. אני אנסה להשיב את כבודי האבוד, שמעולם לא היה לי. רב עמוד, תפסיק את זה דבר מיד, היי! אני מציע שאנחנו צריכים להילחם בנותן הזה. הוא רוצה להשתלט על המדרשי שלי. צריכים לקבוע דו קרב לחיים ולמוות. מחר ב-10. מחר ב-10, כבוד הרב. מחר ב-10, הרב, מחר. אבל כבוד הרב, ב-10. חוץ ממני, מחר. שלמד את אמנות הלחימה.